אנחנו בסדרת סרטונים של נדיבות לעצמך ובכל מיני תחומים. והיום אני אדבר על איך לפנות זמן, גם כשאין לך זמן לנשום. אני רוצה לדבר על תחושה מאוד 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 נפוצה בקרב נשים, שאנחנו מאוד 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 עמוסות, והזמן שלנו מתמלא במשימות ואחריות ודאגות יומיומיות. ואין סוף של דברים שאנחנו צריכות לעשות, וזה פשוט לא נגמר אף פעם. ואני רוצה לשתף לכם משהו ממש חשוב, שאני באופן אישי לא מוותרת עליו, אבל באמת, כשאנחנו לא מפנות זמן לעצמנו, אנחנו משלמות על זה מחיר מאוד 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 יקר. ברגע שאנחנו משקיעות בלימוד וצמיחה אישית שלנו, אז כל החיים שלנו משתנים. אבל כשאת לא משקיע בעצמך זמן בצמיחה האישית שלך, זה לא רק שאת מפספסת הזדמנות להתפתח ולשפר את החיים שלך, שזה בשביל זה באנו לעולם. אבל את מסתכנת בשחיקה, בעייפות נפשית, בתחושת חוסר מיצוי. הטיפול המתמיד בצרכים של אחרים, בלי לעצור אפילו לרגע להתמקד בעצמך, יכול להוביל לתחושת תסכול עמוקה, לחוסר סיפוק, למרירות ואפילו בעיות בריאות, כמו למשל מתח כרוני, חרדה, ובעיקר פנים חומצות. אז תדעי שהשקעה בעצמך, אני אומרת אפילו באופן יומיומי, היא מאוד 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 הכרחית. הזמן שאת מקדישה, כל רגע שתקדישי, אם זה לנפש, אם זה לגוף, להכין לעצמך סלט, לקרוא איזשהו דבר תורה, להתפלל בכוונה, ללכת לטיול, ללמוד, כל דבר שאת עושה למען עצמך, כשאת משקיעה בעצמך את הזמן המיטיב הזה, האיכותי הזה, את הופכת להיות הגרסה הכי טובה שלך עבור עצמך ועבור הסובבים אותך. עכשיו, זה דבר שהוא באמת משתקף, כאילו ברגע שאת לא מקדישה זמן האיכות לעצמך, אז את תראי את זה גם משתקף במערכות יחסים שלך, שגם אחרים לא מקדישים זמן בשביל המערכת יחסים איתך. אז אני מבטיחה לך שההשקעה הזאת תחזור עלייך פי כמה וכמה. גם את מרגישה שאין לך זמן עכשיו, ואת לא יכולה להיטיב עם עצמך, הייתי אומרת, יש בעצם שני מסלולים שאני יכולה לעזור לכם באופן אישי יד ביד. יש לנו קודם כל את המנוי של ההרפיות, שזה בכל אפשרות, אני באופן אישי משתמשת בזה. לפני השינה, כשאני קרה בבוקר, באיזשהו זמן שיש לי ניסיון קשה, שמה, הרפיות טיפול, פשוט לעשות לעצמך טיפול, מיני טיפול, אפילו אם את לא עוצרת את הכל, את יכולה תוך כדי אפילו נסיעה, תוך כדי הליכה, תוך כדי שאת במיטה. אז הזמן האיכות במסלול, בוא נגיד הקל יותר כביכול, במרכאות, כן, אני שלא רגילה עדיין. ויש למיטיבות לכת, שיש לי את הקורס השנתי, שזה בעצם 3 שעות של למידה שבועית, שתשנה את החיים שלך, ואת תגלי בעצמך שזה לא הוצאה. זה לא הוצאה 3 שעות האלה, אלא זה פשוט יחסוך לך המון המון זמן מיותר של באמת המון המון התשה של כוחות, של לפעמים ויכוחים ומריבות, לפעמים כל מיני דברים שבעצם לוקחים לך כל מיני אתגרים וניסיון שמתישים אותך ומוקחים לך את האנרגיה ומוקחים לך את הריכוז. אז תזכרי שאת שווה, את שווה את הזמן, את ההשקעה, ואני כאן בשביל להתמוך בך. אפשר להיפגש במנוי הרפיות, אפשר להיפגש בקורס, אבל תזכרי שכל עוד לא תתמחי בעצמך, וכל עוד לא תחשיבי את הזמן האיכות הזה משהו כמתנה שאת נותנת לעצמך, אז זה ישתקף במערכות היחסים שלך, שגם אחרים הם לא יפנו כל כך עבורך את הזמן. אז בואו נתחיל להיות נדיבות מעצמנו, וכבר היום תחשבי איך את יכולה להעניק לעצמך בדרך הזמן, משהו שקשור לזמן, איזשהו מתנה. אם זה לקרוא בספר, אם זה לראות איזשהו משהו שאת אוהבת, כאילו סרטון שבאמת מחזק ובאמת מעצים ונותן כלים, אם זה התעמלות, תנועה, כל דבר שעוזר לכם. ספרו לי גם בתחתית הסרטון אם זה עזר לכם, איך אתם נותנות זמן איכות לעצמכם, ואני באמת מדברת על זמן איכות. אז בעזרת השם שבאמת נעשה את זה ונצליח להיות נדיבות לעצמנו, ובעזרת השם שזה גם ברור לי שזה ישתקף מסביב. כל זמן שאת משקיעה בעצמך חוזר אלייך בענק, ואני מבטיחה לך את זה.